שלום לכולם, אנחנו בשיעורי הנדסה, זה שיעור מספר 1, ואנחנו היום נלמד על קווים פתוחים וסגורים. אז תעקבו אחרי העת הירוקה בצבע ירוק, ואני כאן, החץ הירוק, מיון והגדרה של קווים. מהו קטע? לקטע יש שתי קצוות. זה קצה אחד, וזה קצה שני. וזה, מה שציירתי עכשיו, זה קטע. קטע. ועכשיו אנחנו בכלל. בין שתי נקודות עובר רק קו ישר אחד. בין שתי נקודות, אם יש לי את הנקודה הזאת ואת הנקודה הזאת, אפשר להעביר קו ישר. נצייר קו ישר המוגבל על ידי שתי נקודות. זה בדיוק מה שעשינו וזה בדיוק מה שמצויר לכם. נעשה לו גם הגבלה על ידי שתי נקודות. ומהו קו שבור? קו שבור הוא קו שבנוי מקטעים בלבד. קטע. זה קטע, וזה קטע, וזה קטע, וזה קטע. זה קו שבור. הוא בנוי מקטעים. אז אומרים לנו כאן, נצייר קו שבור, ונתנו לכם גם, ציירו קו שבור, ומהו קו עקום? קו שאינו בנוי מקווים ישרים. זאת אומרת, קו שבנוי מקווים עגולים, אנחנו נצייר קו עקום, הנה, זה גם קו עקום, כל הקווים האלה הם עקומים. ונמשיך לשאלה הבאה, מה מבקשים פה? ציירו שתי דוגמאות לקווים פתוחים. ומה זה קו פתוח? לקו פתוח אין פנים, יש לו רק התחלה ויש לו סוף. יש לו התחלה ויש לו סוף. זה קו פתוח. קו פתוח. הוא לא סגור, הוא פתוח. כל הקווים האלה והקו שמצויר לכם הם קווים פתוחים. כן? ונעבור לשאלה הבאה, אז אנחנו עכשיו רוצים לדעת מה זה קו סגור. שתי דוגמאות לקו סגור. קו סגור אפשר לצבוע בפנים. את הקו הזה סגור, יש לו פנים, אפשר לצבוע. ואם אנחנו נעשה כזה דבר, זה גם יהיה קו סגור. אפשר לצבוע לו את הפנים. אין לו התחלה ואין לו סוף, וזה גם קו סגור. אנחנו נצבע לו את הפנים, כן? וסיימנו. יופי, אז אנחנו יודעים מהו כל קו.